סודות במיסוי מקרקעין, והפעם העברה ללא תמורה לקרוב, סעיף 62 לחוק מיסוי מקרקעין. שלום לכם עורכי דין, יועצי מס ואנשי מקצוע מתחום המקרקעין. היום אנחנו פותחים דלת לעולם שמוכר לכולנו אבל מובן למעטים, העברה ללא תמורה לקרוב. לכאורה, דירה במתנה מאב לבת או מהסבא לנכד נשמע פשוט, אפילו מובן מאליו, אין תמורה, אז אין מס, נכון? אז זהו, שלא בדיוק. מה אם אספר לכם שהעברת דירה מאדם לאחיו לא בהכרח פטורה ממס שבח? ומה אם נרחיק עוד צעד, דירה מהסבא לנכדה פטורה ממס שבח אבל חייבת במס רכישה מלא? ומה בנוגע לגיסים? הייתה תקופה שהם נחשבו קרובים לעניין הפטור, היום כבר לא. ובכלל, האם עצם זה שקוראים לה מתנה אומר שהיא מתנה? ומה אם נותן המתנה רושם הערת אזהרה וממשיך לקבל דמי שכירות? האם זו עדיין מתנה? לא תמיד. רשות המיסים פיתחה במהלך השנים כלים מתוחכמים לבחינת כוונת המתנה. היא בודקת האם באמת עבר הכוח הכלכלי או שמדובר בעסקה בתחפושת. לא מאמינים? בפסק דין נוגה שומרת הוענקה דירה מהבת לאם הקשישה, ואז הוחזרה עליה תוך זמן קצר בצוואה. התוצאה, העסקה הוגדרה כמלאכותית והפטור נשלל. ומה עם תקופות הצינון? קיבלתם דירה במתנה ורוצים למכור? במקרים מסוימים תצטרכו להמתין 3 או 4 שנים גם עם הדירה שלכם לגמרי. ואם מדובר בקטין, תקופת הצינון תתחיל רק מגיל 18. מה לגבי כספים? הורים מעבירים לילדם 70% משווי הדירה במתנה, שנה טרם לרכישת הדירה, לא את הדירה עצמה. האם זה נחשב גם לקבלת נכס במתנה שמחייב תקופת צינון על כולה? התשובה היא כן. וכאן נכנסת לתמונה שאלה אסטרטגית חשובה. האם תמיד נכון להשתמש בסעיף 62? לפעמים דווקא עדיף לבחור בפטור לפי סעיף 49(ב)(2, לקבל יום רכישה חדש, שווי חדש ולחסוך תקופת צינון. לפעמים משתלם כן לשלם את המס, אם יש הפסדים לקיזוז או אפשרות לפריסה. במילים אחרות, העברה ללא תמורה היא לא פטור מוחלט, אלא כלי תכנוני מדויק שיש דורש הבנה עמוקה של החוק, הפסיקה והפרקטיקה. כי מתנה, גם כשהיא ניתנת מכל הלב, עלולה לעלות ביוקר אם לא עושים אותה חלילה נכון.